יותר טוב. חלק שני, Exploratory Testing, דורון בר, חברת ורינט. נו. היי, אז אותו סיפור כמו עם איגור, אם אני חזק מדי תגידו לי, אם אני חלש מדי תורטטו לי. אז אני ידעתי שהשיחה הראשונה פה תהיה על חילוץ הבדיקות מתוך ה-requirements, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני אדבר קצת על Exploratory Testing, נושא שמאוד קרוב לליבי, ואני אדבר על חילוץ בדיקות מתוך requirements בהקשר של Exploratory Testing. אבל כשחשבתי קצת, הבנתי שאין הבדל, ותכף נדבר על זה. אז המשכתי לחשוב על מה אני אציג בעצם, ואז זה היה בדיוק 50 שנה לאלבום הנצחי של הביטלס, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, ויש שם שיר, It's Getting Better All the Time, שיר של פול מקארטני, אופטימיסט ידוע, מספר כמה הכל נהיה בסדר, ובפזמון הוא שר It's Getting Better All the Time. וג'ון לנון, עם השנינות הציניות שלו, במשפט אחד הופך את השיר הזה על פניו ומביא לו עומק. הוא אומר, couldn't get no worse. ואז אני אמרתי לעצמי, אוקיי, עולם של requirements זה אחלה עולם, זה מעולה, אבל לא תמיד יש לנו פריבילגיה כזו שיהיו לנו requirements. מה עושים כשאין לנו requirements? ופה בעצם בא הכוח החזק של ה-Exploratory Testing, כי אני לא מכיר סוג אחר של בדיקות שיכול לתת מענה למקרים כאלה. אז מה שאנחנו נדבר כרגע זה בעצם על מה זה Exploratory Testing, פשוט שנהיה על אותו גל, אותו vocabulary. אחר כך נדבר על המקרה הזה של העולם הקאוטי ומה כן אפשר לעשות בשביל קצת לסדר אותו. ובסוף, החלק היותר יצירתי והמענה של איזה סוגי Exploratory אפשר לעשות בשביל לעשות את הבדיקות. אז קודם כל נתחיל כמובן במה זה Exploratory Testing. או יותר נכון, בכלל למה זה טוב לי. קודם כל, זה נותן לנו להפגין את הכישורים שלנו בצורה הרבה יותר גדולה מאשר אני אדבר על Exploratory Testing אל מול ה-Scripted Testing. Scripted זה לא אוטומציה, זה בעצם המסמכים הרגילים של כתיבת סטפ והתוצאה שלו. כשאנחנו בודקים את הסטפים ואת התוצאות, קצת אין פה מקום ליכולות שלנו. ב-Exploratory יש הרבה יותר מקום. זה נותן לנו פתח להכניס את היצירתיות שלנו. זה נותן לנו אפשרות, כולנו פה בודקים, אנחנו יודעים, אם לא היינו סקרנים, כנראה שלא היינו פה. פה אנחנו יכולים לשאול שאלות ולענות עליהן בזמן אמיתי. למצוא באגים חדשים כמובן, שזה דבר טוב. להוריד את זמן הבדיקות, לא דרסטית, לא כמו שמנהלי הפרויקטים עשויים לחשוב, ונדבר על זה. ובסך הכל להרוויח קרדיט מכל הסיפור הזה. Exploratory Testing, מה זה? אני אוהב את ההגדרה של ג'יימס באך. אנחנו מתעסקים במערכת, פועלים במערכת, אז מה שאנחנו פועלים במערכת, אנחנו גם לומדים אותה. מגלים דברים עליה אפילו אם יש מסמכים, אנחנו לא היינו מגלים עליה. ואז מה שאנחנו מגלים דברים, אנחנו שואלים את עצמנו, רגע, מה מעניין לעשות עכשיו? מה חשוב פה? איך אני אעשה, איזה צעדים, איזה בדיקות כדאי לעשות בשביל לבדוק את המערכת הזו? בזמן שאנחנו חושבים על זה בעצם טסט דיזיין, בזמן שאנחנו חושבים על הצעדים הבאים, אנחנו גם מבצעים אותם. אז זה execution, אבל כשאנחנו מבצעים אותם, את הצעדים, אנחנו בעצם חושבים כבר על לומדים דברים על המערכת וכן הלאה. כשהמפתח פה להצלחה ב-Exploratory Testing זה רק ה-engagement של הבודק. זאת אומרת, כשאנחנו מבצעים סטפים סקריפטד, אנחנו יכולים לעצור בסטפ ה-13, ללכת, לשתות קפה, לענות לטלפון, להמשיך לצד 14. פה אנחנו הבנתי, כמו שאנחנו רואים, אנחנו כל הזמן צריכים לחשוב, כל הזמן צריכים להכניס את עצמנו, כל הזמן צריכים לאשש או להפריך את ההשערות שאנחנו נותנים בזמן הבדיקה. אז כמו שאמרתי, להוציא את הבדיקות מתוך ה-requirement, זה בדיוק אותו תהליך, לא משנה אם זה Exploratory או לא Exploratory. העניין הזה של Exploratory הוא מתודי לא פחות מכל דבר אחר. אנחנו חייבים לקרוא את ה-requirements, להבין אותם, לעשות להם אנליזה, להבין איזה בדיקות אפשר לעשות שיחסו את ה-requirement בצורה הכי טובה. מעבר ל-requirement, אנחנו
עושים הרבה יותר. מעבר ל-requirements אנחנו בעצם מסתכלים על דברים שלא כתובים שם. מקרי קצה, מקרים שליליים, פלואים מסוימים שלא כתובים שם וכו'. אותו דבר, אקספלורטורי וכו'. והמטרה גם היא אותה מטרה בעצם. למצוא באגים, לתת דיווח אמיתי על המערכת, לראות שהמוצר לא רק עובד בצורה מאוד נכונה, אלא שזה המוצר הנכון, אותו דבר. מה כן שונה? אליזבת הנדריקסון כתבה ספר מאוד מעניין על התחום, והיא אומרת שבעצם הדבר היחידי זה ששונה, זה בעצם שבאקספלורטורי טסטינג אנחנו לא כותבים את הסקריפטד טסטינג. אז אין פה איזה חיסכון של זמן של 50%, אבל בהחלט יש פה חיסכון זמן של אולי 20% בתהליך הבדיקות. מה שהיא מציעה בעצם, זה שבמקום שנכתוב סטייט בתוצאה, נכתוב איזשהו צ'ארטר. צ'ארטר זה איזה משימה. יש לנו פה איזשהו טמפלייט של המשימה, explore, with, to discover. אנחנו רושמים פה איזה משהו שצריך לחשוב איך רושמים את זה כמובן, זה לא יכול להיות יותר מדי ספציפי. תבדקו את ה-input field של ה-username ולא של השם משפחה עם ה-injection כזה וכזה בשביל לגלות משהו ספציפי, כי אז לא עשינו כלום. זה גם לא יכול להיות משהו כללי מדי. בואו ונעשה בדיקה לכל האתר נגד vulnerabilities. אחרי שאני חושב על זה, זה יכול להיות, זה משהו כמו בלוז. בבלוז יש איזשהו סולם, כולם יודעים את הסולם הזה, מחליטים המוזיקאים, ויודעים בדיוק איזה, אומרים את הסולם, יודעים איזה אקורדים יהיו שם, ויודעים מתי זה מתחלף, אבל בתוך הסטרקצ'ר הזה יש המון מקום לאלתור. וראו כמה סוגי שירי בלוז יש לנו באג'נדה, בעולם. עכשיו נעבור לסיפור. הסיפור הוא כזה, יום אחד קורא לי המנהל, לא אייל, יותר מדי מקצוען בשביל זה, קורא לי מנהל אחר, אומר לי, תשמע דורון, יש לנו פיצ'רים חדשים. הלקוחות עפים על הפיצ'רים האלה, חבל על הזמן. אבל יש לנו פה מערכת איזשהו סאב-סיסטם, או חלק מהמערכת שהוא לגאסי. צריך לבדוק גם אותו. נראה לי 3 ימים, אתה בא, אתה מכסה אותו, שום בעיה, סומך עליך. אמרתי לו, תשמע בוס, אני הבן אדם הנכון, בדיוק למשימה הזו. שום בעיה. תן לי את ה-requirements, ואני כבר אעשה לך את הבדיקות. לגאסי, מה אתה לא מבין? אין requirements. סבבה, אין בעיה, אני הבן אדם בשבילך. רק תיתן לי את הסרטי בדיקות, אני אריץ את זה. אין את הסרטי בדיקות. אוקיי, סבבה. טכניקל דיזיינס? פה כבר הייתי סקפטי. אוקיי, אין טכניקל דיזיינס. אז אתה בטח תשב איתי ותסביר לי כמה שעות על המערכת, מה היא עושה, מה לצפות, מה לקוחות רצו אוקיי. תן לי יומיים לפחות לתכנון. קיבלתי יומיים לתכנן לפחות את הבדיקות שאמורות לקחת 5 ימים. סבבה, נרוץ מזה. איך אני מתכנן אבל כזה דבר? והדבר הראשון שקרה לי זה Extinct by Instinct, יש כזה מונח, ואני המצאתי אותו, שזה בעצם ללכת ולהתחיל להתחרה על המערכת, מה שנקרא. Free Testing. אין לי בעיה עם Free Testing. זה יכול להיות חלק מהאקספלורטורי, יש אנשים שמאמינים שזה חלק, יש אנשים שלא כל כך. אני אומר סבבה, כשאנחנו מורידים אפליקציה בטלפונים, נגיד אנחנו יודעים שזו אפליקציה לצילום שחור לבן. אבל אנחנו קצת משחקים איתה, להרגיש אותה, נכון? זה Free Testing, אז אין לי בעיה שנעשה אותה. אבל בתור דבר שבא לחסות את הבדיקות ולהגיד, אוקיי, מילאנו את הסקופ, יש לנו את כל בדקנו את המוצר הוא בסדר, אתה יכול להעלות אותו לפרודקשן? זה לא יעבוד. עבדתי עם איזה בחור שהיה ממש טוב בדברים האלה. וואי, אם היה נכנס, היינו נותנים לו איזה פיצ'ר חדש, חצי שעה היה בא עם רשימת באגים אמיתיים. פיצ'רים משנים, היה בא עם רשימת באגים. אבל נניח, אני רוצה לתת דוגמה שכולנו נכיר, נגיד וואטסאפ לווב, כולנו מכירים שאפשר לעבוד על זה, להשתמש בוואטסאפ גם בדפדפן, כמו כרום, אקספלורר. ואחר לבדוק את זה חצי שנה, ואחר חצי שנה לשאול אותי, תגיד, יש קשר בין ההודעות שיש פה להודעות שיש בטלפון? אתה צריך להופיע גם שם? אז אתה שואל את עצמך, אוקיי, מה היה בחצי שנה האחרונה? מה פספסתי? אז יש אפשרות אחרת, שנקראת Analysis Paralysis. אנחנו לא יודעים מה לעשות, יש לנו כל כך הרבה לגאסי, אף אחד לא יודע כלום, מה אני אעשה? חברה אחרת שעבדתי בה, היה ממש התרגשות מאוד גדולה. בדקנו מנוע סטטיסטי, עכשיו אנחנו לא מבינים בסטטיסטיקה בודקים.
הספציפיים האלה. והיה לנו דאטאבייס ידוע מראש, ידענו בדיוק איזה, לא היה בעיה, היינו מריצים את המערכת שלנו, היינו יודעים איזה תוצאות לצפות לפי איזה מודל סטטיסטי, שפיתחו את האנשים בתארים מתקדמים, וגם היינו בודקים כל גרסה, ורואים שהתוצאות זה כמו שציפינו להם. ואז הגיע איזה שמועה של בחור ישראלי שהיה בגרמניה, למד באוניברסיטאות הכי טובות, הרצה באוניברסיטאות הכי טובות, היה חלק, היה אמיתי. הוא היה בצוות שהמציא את ה-DVD, מה יותר מזה? הוא בא לבדוק את המנוע שלנו. אוקיי, סבבה. אמרתי, אני אעקוב אחרי זה, משהו פה. אחרי כמה שבועות הלכתי, דיברתי עם המנהלת שלו, אמרתי לה, ליה, תגידי, מה קורה עם הבחור החדש? מצוין, הוא שואל שאלות. הוא לא רק בא ושואל איך לבדוק, הוא גם מציע לנו, מדהים, חבל על הזמן. עבור אותה איזה שבועיים, שלושה, אני בא, אני שואל אותה, תגידי, מה קורה? תשמע, הכל בסדר, הוא ממש שואל שאלות וזה, מציע. הגרסה יוצאת שבוע, הוא לא עושה בדיקה. הלכתי, שאלתי אותה אחרי עוד כמה שבועות, תגידי, מה קורה? מה קורה? פיתרנו אותו, לא שמעת? מה קרה? 3 חודשים, הוא לא עושה בדיקה אחת. לא רע לנו טוב, בקיצור. אבל למזלנו יש את הדרך השלישית, שזה בעצם לתכנן ולהוציא לפועל. זה הצוות שלנו בברינט. אם אתם לא מזהים אותי, זה בגלל שאני כאן בלי משקפיים. תשאלו איך אפשר לתכנן בכלל, כשאין לנו כלום בעצם. אז בואו נגיד יש משהו. אם לימדו אותנו משהו באג'ה, זה הפטפט, סליחה, הקונברסיישן שצריך לעשות, ואפשר לעשות. יש לנו כל מיני אנשים שאנחנו יכולים לדבר איתם. יש לנו אנשי פרודקט, יש לנו מפתחים, יש לנו, שאפשר, הפרודקט, אפילו אם זה לא אותו פרודקט, אז יכול להיות שהוא הכיר, הוא יודע כמה דברים. אולי מפתחים שפיתחו את זה, אנשי שיווק, אנשי מחירות, בטח יודעים מה חשוב ללקוחות. סופורט, יודעים מה כאב ללקוחות. אנשי מנהלים פרויקטים, שאולי לא תמיד הם הכי טכניים, אבל הם יודעים משהו על המוצר. וכמובן בודקים, אפילו אם עכשיו הם מנהלי פרויקטים מעוללים, תמיד אפשר לשאול אותם איך זה היה, מה בדקתם. אוקיי, עשינו את העבודה הזו. אנחנו יודעים שעשינו את העבודה טוב, כי כשאנחנו הולכים במסדרונות, אנשים נכנסים לחדרים הראשונים שהם רואים, ואף אחד לא רוצה לדבר איתנו. אנחנו אומרים סבבה, ביום השני, סליחה. קודם כל, כמה רעיונות, כמה שאלות שכדאי לשאול אותן. צריך לבוא מוכנים, פלנים. השאלות הן, זה כמובן תלוי גם איזה דומיין אנחנו מדברים, אבל בגדול השאלות הן בדרך כלל, למה שימש הפיצ'ר? מה הוא בא לפתור? איך המשתמשים ישתמשו בו? איזה ערך זה נתן להם? מה הפונקציונליות שלו? איך המוצר נראה מבחינת המערכת, מבחינת הפלואים שלו? כל מיני אינפורמציה טכנית, מה היוזר יכול לשנות, מה האדמינים יכולו לשנות, איפה הלוגים שנוכל להבין מה קורה שם, ענייני סקיוריטי, אינטרופרביליטי, זאת אומרת, האם מערכת אחרת משתמשת בנתונים שלו, האם הוא שואל את הנתונים ממערכת אחרת, האם הוא אמור להיות מהיר, האם יש ערך לזמן אמת שם, המהירות שיש למערכת הזו. לפחות חלק מהשאלות יהיו לנו, לפחות חלק מהאנשים ידעו לענות על השאלות האלה. אוקיי. ביי ערב, ביי בוקר יום שני, יש לנו 4 ימים. עוברים למסמכים. אבל האמת שפה קצת יש לי בעיה, כי יום שני עוד לא נגעתי במערכת, עוד לא עשיתי את הכלום. השקף 14 עוד מעט, ולא דיברתי על אקספלורטורי. אז בואו נראה דוגמה לאקספלורטורי טסטינג, זה נקרא Reconcession. זה סרט של ג'ון באך וג'יימס באך, 2 אחים, והם מדברים בדיוק על המצבים האלה. שאנחנו לא יודעים הרבה, ואנחנו מנסים לגלות מידע כמה שיותר. וריקון, אגב, זה כניסה של סיירים לשטח אויב, בשביל להשיג מידע. Hi, my name is John Bach. This is an easy button. Our mission is to test this object. Open it. Okay, review of the packaging, because I consider the packaging to be part of the product. Step 1, identify a difficult situation. Identify a difficult situation, press your easy button. Step 2, press your easy button. And notice that it says try it. Re-listen to the reassuring message. Step 4, smile and get on with your day. If you fail to smile, is that a failure? 2, AA battery. It says 2 AAA batteries. Here's for the plastic. I'm just taking stock of what this is, the structure of it.
Is this packaging easy to remove? And it's open. Then the light This product is not a toy. Or it wasn't. find feet is necessary. Oh, I'm talking about easy. That was easy. Your volume is pretty loud. That was easy. There's no volume control. That's German. It should be a little quieter, of course, since the speaker's down. That was easy. It's louder, of course, speaker's going up. That was easy. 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 This is a shoe test. Shoe test is any test consistent with pounding on something with the shoe. Okay, so you can't overlap. Yeah, that was easy. Pressing it down really slowly. That was easy. I can feel a pop. So if it falls on the ground, I don't know, 2.5 feet. That was easy. That was easy. That was easy. That was easy. Oh yeah. Let it heat up for a while. Maybe it'll overheat. The stuff that gets all over the place and smashed on it. You might get wedged in some cushions. That was easy. That was easy. This is underwater. I'm wondering how long it will take the batteries to drain. I'm going to do a spilled beverage test. That was easy. That was easy. This is just water. It's That nothing, was easy. nothing sticky like coffee or soda. And by Googling, I might find out that other people have done special things with it with the easy button. Maybe they have found problems with, oh look, inside here it says do not mix old and new batteries. I wonder what happens if I try to do that. There's a website that goes along with this. It says choking hazard, small parts. That was easy. It says patent pending. Easy Button is a service mark of Staples. I'm wondering whether they actually registered this as a service mark. 5 feet is necessary. 5 feet is necessary. It's necessary. It's taunting me. 5 feet is necessary. Shut up. That was easy. That was easy. What was it? אוקיי, אז יש לנו קצת יותר מידע. אז נחזור יום שני, כבר אנחנו יודעים הרבה יותר. אנחנו יכולים עוד להמשיך ללמוד מכל מיני LP manuals, להבין איך המוצר עובד, אמור לעבוד. כל מיני דברים פרסומיים שהיו, ברושורים, white papers, יוטיוב, מה שלא יהיה. ואנחנו יכולים ללמוד על באגים, להסתכל על באגים אם יש במערכת, להבין מה היה. למה נתנו סביריטי מסוים לבאג? זאת אומרת, אם המערכת התקרשה זה ברור, אבל אם לא, להבין אולי מה היה חשוב לחברה באותו זמן. להיכנס לכל מיני טיקטים שאנשים פתחו, לראות מה היו התלונות על המוצר. לראות בפורומים, שם אנשים ככה יותר נותנים לעצמם לדבר. וכמובן גוגל, לא רק ללמוד על המוצר, ללמוד על קונבנציות שקשורות למוצר. נגיד אם זה מוצר וובי, דיברנו על וואטסאפ, מה חשוב שם? מן הסתם הסקיוריטי, על העניין הסקיוריטי, כל מיני דברים כאלה. זהו, אז זה סוף יום שני, זה איזשהו תרשים מיינמפ קובי, של מה שלמדתי, של כל האזורים הקיימים. ואם אנחנו מדברים על הוואטסאפ, מאיזו עבודה לא כזו מסובכת, תראו, אפשר להוציא הרבה דברים.
יש לנו פה הרבה תובנות על המוצר, על הפונקציונליות שלו, אפשר ליצור, מה אי אפשר ליצור, לעשות קבוצות, לעשות להם ארכייב, כל מה שקשור לפרופילים, ענייני סקיוריטי אנחנו יכולים להבין מזה, יוזביליטי, אני מניח שהיוזביליטי והקליים פה אותו דבר, זאת אומרת, כנראה נוצר מוצר שבא לפתור איזה בעיה שקשה לי לפעמים לעבוד בטלפון ובמכשירים, אז זה מה שזה בא לפתור, אז לבדוק אם זה באמת מה שזה עושה. כל העניין הזה בין ה-device באמת ובין ה-web, להבין מה הקשר שם, האם באמת אני צריך לראות כל דבר בשני המקומות וכו', האם המחשב צריך להיות בטוח, כל הסוגי ההודעות, יש לנו פה מספיק דברים לבדוק, compatibility, זה דפדפנים, סוגי דפדפנים, מערכות הפעלה, אנשים בזמן time zone שונה, כל מיני שפות, ענייני פרפורמנס, יש לנו פה כבר מה לבדוק. חבר'ה, הגענו לחלק המענה, חלק היצירתי של ה-exploratory testing. אני מתכוון לתת לכם המון אפשרויות, ויש עוד הרבה, ואני מקווה שתמציאו כאלה. וכמובן, זה לא חייב להיות שאין requirements, גם כשיש requirements, זה יכול לעבוד. אז דבר ראשון, המניו. כשהתחלתי לעבוד בהייטק, בבדיקות, אחרי קורס הסבת תוכניתנים, הגעתי לאיזה מקום שעשה איזושהי אינטגרציה, ממש יותר מאינטגרציה עם האוטלוק. זאת אומרת, בתוך האוטלוק היה אינבוקס נוסף שלנו, שהיינו רואים הודעות קוליות ופקסים, והיה אפשר לעשות מניפולציות על ההודעות האלה, כמו שאפשר להודעות רגילות. הגעתי חדש, מפוחד, לא ידעתי מה צריך לעשות, המנהל שלי היה חצי שנה לפניי, נהיה רק אותי, אמר לי, תשמע, תבדוק את זה. אמרתי, טוב, משהו אני צריך להתחיל איתו. אמרתי לה, את האוטלוק הכרתי, אמרתי, נלך על התפריטים של האוטלוק, כל חלק במניו, כל אייטם שאנחנו הכנסנו נבדוק, כל אייטם שיכול להשפיע עלינו נבדוק, ונראה מה יהיה. סוף היום כבר באתי עם רשימה מכובדת של קרשים ובעיות ודברים שלא עבדו. היינו סטארט-אפ, אבל חברת שבדיוק ניתנה לי לחברה אמריקאית, היו שיחות בלילה עם האמריקאים, היה שמח. אז זה דרך אחת שאפשר להתחיל, דרך אחרת, זה מסמכי העזרה. למה, מישהו יודע למה שמתי את הסימן הזה? מישהו בטוח יודע מה זה? הביטס, חלק. מסמכי העד. מה שיפה במסמכי העד זה שיש שם פלואים, ממש. תעשה על בית ג' ד' תקבל את זה. זה גם דרך להכיר את המוצר ולבדוק אותו. יש לנו את המיינדמפ, נכון? אז אנחנו יכולים לקחת כל טופיק במיינדמפ, לבנות לו צ'אפטר, למשל הודעות טקסט. Explore text messages with long and special characters to discover problems in transmitting the message. למשל, נכון? סנאריו בייס, מה שדיברו בסרטון, שנקרא בחיבה סוף אופרה. כל מה שיכול לקרות ליוזר קורה לו. הוא פתח את הדפדפן, התחיל את זה, פתאום נסגר לו המחשב, הוא פתח את המחשב, התחיל לעבוד שוב, אבל אז הוא הקטין את הדפדפן, כי הוא ענה לטלפון, ואז הוא חזר, הוא שכח, ואז הוא פתח עוד פעם דפדפן, ועוד פעם ניסה להיכנס לוואטסאפ, ואז הטלפון נקבע לו. יש הרבה דברים שאפשר לעשות. אמולט יוזר טאסק, מדבר טריוויאלי, יש לי משימה, למסור הודעה ותמונה לשתי קבוצות ושלושה אנשים, עד לממש סיפור. כשהייתי בקומברס, הייתה לי מישהי שהייתה, עבדתי איתה, הייתה כמו סיסטם ארכיטקט בבדיקות, והיא ממש עשתה סצנריו ממש, סליחה, לא סוף, סצנריו ממש, התעסקנו בוויסמיילים, אז מישהו עומד להתחתן, כל מיני דברים קורים, אנחנו שולחים הודעות לכל החברים שלו שיעשו כל מיני דברים, סצנריו כזה מצד אחד ברור, אבל גם כן עם מקום למשחקים. הבעיה בקומברס הייתה שהרגרסיות שלנו לא הורידו באגים, והמשחקים האלה כן, מצאנו המון באגים בדבר הזה. וגם לעבור על באגים, אני לא אומר לשחזר את כל הבאגים הישנים, לא נראה לי כזה יעיל ומענה, אבל כן אפשר לקחת כמה באגים קריטיים ולעשות סצנריו אחד שמכסה את כולם, יכול להיות מעניין. יש איזה בחור, הוא היה מנהל הכללי של הבדיקות בגוגל, ג'יימס וויטקר, אחר כך, סליחה, בהתחלה הוא היה במייקרוסופט, מנהל הבדיקות הבכיר, אחר כך בגוגל, ויודע דבר או שניים. הוא מדבר על טורס, הוא מדבר שכביכול הוא היה בלונדון, והוא ראה איזה סוגי טיולים יש שם, והוא מכאן מביא אותם לעולם הבדיקות.
אין לו בעיה שיהיה גם סקריפט טסט וגם בדיקות אקספלורטורי ביחד, הם יכולים לחיות מבחינתו, אבל מה שהוא אומר זה משהו מאוד חזק. הוא אומר, אם אתם עושים את כל הטורים, שפה הבאתי רק חלק מהם, אם אתם עושים את כולם, מבחינתי בבדיקות הידניות כיסיתם את הכל, לא צריך יותר, לא מספיק. אפשר להסכים איתו, אפשר שלא. טור אחד שהוא נותן זה הפדקס, שזה בעצם לראות דאטה. שמתי דאטה בטלפון, אני רואה אותו בדפדפן, כדאי להסתכל אותו בדאטאבייס, לראות שאין רשימות כפולות, אבל בעיקרון לעקוב אחרי הדאטה, לראות שהוא נכנס ואחר כך מוצא כמו שצריך. אוספי בהשפעה אופסה. מה הם עושים? הם מכירים את העיר הכי טוב. הם הולכים לכל מקום, מגיעים לכל פורום, מגיעים את... הם לא יודעים מי גר בבתים, הם לא יודעים מה נמצא בצד האחורי של הבתים, כן, הם אוספים שם את הפחים. אנחנו גם כן יכולים לעבור כל פיצ'ר, לגעת בכל הדברים המרכזיים, להמשיך הלאה. אבל בפלואו אחד. מה ניתור? זה אומר, אנחנו הולכים לכל מה שיש בדמוים, או כל מה שאנחנו יודעים שחשוב. מה זה יכול להיות גם ללקוח וגם לנו. מה שחשוב ללקוח, מה הוא עושה את הכסף ומה אנחנו עושים את הכסף. לא תמיד זה אותו דבר. טורים אחרים, טיול האינטלקטואלי. מה יכול להביא את המערכת בנקודה הזו? מה יעמיס עליה? איך נביא אותה עד הקצה? כל מיני שאלות כאלה שאפשר לשאול אחרי כל פעולה שאנחנו עושים. אובססיב קומפולסיב. אנחנו עושים פעולה, ועוד הפעם עושים. הולכים קדימה, הולכים אחורה, עוד הפעם עושים את הפעולה. מישהו שלא ממש יודע מה הוא עושה. יש עוד כמה טורים, אני בסוף, יש לינק לאיזשהו מאמר שלו, יש את הטור של, למשל של הדוגמנית, כל מיני דברים מעניינים שם. אם זה לא יספיק לכם ליצירתיות ואתם חושבים שעוד לא, זה לא יספק את היכולות שלכם, יוריסטיקות, אליזבת הנדריקסון, דיברנו עליהם מקודם, הצ'ארטרים. היא מציעה כמה דברים מעניינים. למשל, Zero One Many. מה קורה אם לבן אדם יש קונטקטים, אז יש אפשרות לכל דבר שאפשר לספור. קונטקטים אפשר לספור. מה קורה כשאין לו קונטקטים, לא משנה באיזה אפליקציה, או שיש לו קונטקט אחד או שיש לו הרבה. מה יכול לקרות? למשל, אני יודע סיפור אמיתי על איזשהו משחק, שתכננו לפייסבוק המון כסף, השקיעו בזה, בדקו, הכל היה סבבה. כשזה הגיע לשוק, אף אחד לא יכול להתקין אותו. כי המפתחים והבודקים שהם התקינו אותו פעם ראשונה, הם יצרפו חברים, ולא עשו את הבדיקה הזו עוד הפעם, ואז שהמשחק הושק, מתברר שאפשר להוסיף חברים ואפשר לשחק, כי זה היה משחק אינטראקטיבי. Relative Position, יש לנו נגיד טקסט, הוא קיים, בשדה שאפשר לערוך אותו. בואו נכניס טקסט לפני מה שקיים שם באמצע, בסוף, כל מיני רשימות, כל דבר שאפשר, שיש לו beginning, middle ו-end, שאפשר לזהות אותו, בואו נכניס דברים בכל נקודה. File and Storage, אנחנו מתקינים משהו בווינדוס. בואו נתקין אותו לא במקום הדיפולטי. התקנו משהו בטלפון, בואו נעביר אותו ל-SD card. נראה איך הדברים מתגלגלים, איך הם עובדים, אם בכלל. עוד יוריסטיקות, זה האהוב עליהם. שמות עצם ופעלים. שמות עצם ופעלים זה לקחת פה, היא לקחה את ג'ימייל. שמות עצם זה כל דבר כל ישות שקיימת. ישות זה למשל הודעה, header, draft, attachment, יש עוד כמובן, אני יצרתי באמצע. ופעלים שיש, לשלוח את ההודעה, לקבל אותה, לערוך. עכשיו בואו ניקח את זה, ננסה רשימה, ואז נתחיל להצליב דברים. אז אם אנחנו מצליבים הודעה וסליחה, אין בעיה. כל אחד יכול לעשות את זה. אבל מה קורה אם אנחנו מצליבים header ו-send? ופה אנחנו יכולים לחשוב, להגיד אי אפשר, אבל אנחנו יכולים לחשוב על איזה משהו יצירתי ולהגיד, אוקיי, אני אשלח את ההודעה בלי באדי. אני שולח, header. בלי סאבג'קט. בלי סאבג'קט. בלי סאבג'קט, בלי כלום, נכון. פרסונות. אני האיש הצעיר שבודק את זה, הנערה הצעירה, או אני הבן אדם המבוגר, הסבא שמשתמש במערכת הזו, האם הוא יבין, הוא לא יבין. אני האיש הטכנולוגיה שמשתמש פה, האם יש פה מענה לצרכים שלי, אני יכול שצריך לעשות את הכל מהר, האם אני אצליח. יש סיפור גם אמיתי, יש מישהו שמוכן לבדוק את האפליקציה שלכם בזמן שהוא שיקור. אמיתי לגמרי, עכשיו, אני ראיתי לפני, אני לא יודע אם מפה הוא קיבל את ההשראה, אבל מנהל בגוגל אמר,
אני רוצה שהבודקים שלי יהיו שקוראים שהם בודקים את האפליקציה, למה? כולם באים מאותו מקום, כולם אנשי טכנולוגיה, משכילים, אוהבים את אותם דברים יפים. אני רוצה שאנשים שונים ידקו את המערכת שלי פה במשרדים. הצליח לו לבחור, יש לו אתר, הוא מרוויח כסף, הוא מקבל שתייה בחינם, כל כך הצליח לו שהוא שיתף את אמא שלו. עכשיו הוא עשה אתר נוסף שאמא שלו, שהיא אישה יחסית מבוגרת, בודקת את האפליקציה. כשאני התחלתי לראיין, היה לי שטנץ קבוע. הייתי בא ואומר, בין יתר השאלות, מה עם מטלות שגרתיות שחוזרות על עצמן, רוטינות? מה אנחנו עושים במקרה הזה? זאת אומרת, איך אתם מתמודדים עם זה? כמובן שהיום יהיו תשובות רוטיניות גם כן. וכשאני עומד ומסתכל עלינו בתור בודקים, זה מקצוע מאוד מאוד קשה ודורש המון מיומנות. בעצם זה אומנות לכל דבר. אנחנו יכולים לקרוא מסמכים מורכבים, אנחנו יכולים לעשות אנליזות לבאגים, אנחנו יכולים, יש לנו הבנה טכנית, יש לנו הבנה של הביזנס, אנחנו מבינים את המערכת כולה. ובזמן שאנחנו עושים בדיקות שהן סקריפטד, משהו נעלם, הדברים האלה הם קצת נחלדים. והרבה פעמים, בגלל שאנחנו עושים סקריפטד, אנחנו מתייחסים לזה יותר כצ'קליסט מאשר בדיקות. ויש דברים שעומדים מול העיניים שלנו ואנחנו לא רואים, בגלל שכבר עשינו את זה מיליון פעם, בגלל שזה לא כזה מעניין. אני אומר, בואו נעשה פאן ובואו נהנה מהדבר הזה ונהיה יצירתיים. במיוחד כשמחקרים אקדמיים הוכיחו לא רק שבאקספלורטורי לא מוצאים פחות באגים, אלא אפילו יותר. אז אני אומר, בואו ניקח את האומנות שלנו לשלב אחד נוסף ונהפוך אותה לאומנות. תודה רבה.